כמדי שנה אנחנו שווים ונפגשים, יוצאי קהילות מחוז דרוהוביץ' אשר בגליציה, וכמדי שנה עושים זאת ברוב של רגשות של עצב על אנשים, קהילות ומשפחות שהיו ואינם, שמחה על עצם המפגש עם מכרים, חברים ובני משפחה, ונחת ברואינו איך מצעירות השורות, מתרחבת היריעה, ומדי שנה מצטרפים אלינו עוד ועוד בני הדור השלישי והרביעי. ארגון יוצאי דרוהוביץ' בוריסלב והסביבה גאה על מפעל זה ומודה לכם על ההשתתפות שלכם. בימים של טרם התופת של מלחמת העולם השנייה, היה מחוז דרוהוביץ' ביתם של יותר מ-30 אלף יהודים, אשר חיו ב-72 קהילות. בהן גדולות ומבוססות, דוגמת דרוהוביץ', בוריסלב וסחוטניצה, קהילות עם בתי כנסת, תלמודי תורה, גימנזיות, בתי ספר, תנועות נוער, לצידן קהילות קטנות, בהן היה בקושי שטיבל או מניין לתפילה. בשלוש השנים בין כניסת הנאצים למחוז, ב-30 ביוני 1941, והשחרור בידי הצבא האדום, חוסלו 98% מן היהודים. פחות מ-600 שרדו, אליהם הצטרפו מאוחר יותר כמה מאות שחזרו ממחנות המוות ומגלות בברית המועצות. סך הכל פחות מ-950 יהודים מכל המחוז. אנו מדליקים 6 נרות זיכרון. הנרות יודלקו על ידי נציגים נאמנים של הקהל היקר היושב כאן, איש איש כשגריר קבוצתו. מדליקי הנרות השנה יהיה נציג דרוהוביץ' מר צבי אורנשטיין, נציגת בוריסלב הגברת יהודית צד, נציג עיירות המחוז מר ברוך ברלינר, נציגת הדור הראשון גברת אוטיליה גרינשלב, נציגי הדור השני אלי ויעקב הלמוט, נציג הדור השלישי נעמה רייטר. יעלה ויבוא נציג דרוהוביץ' מר צבי אורנשטיין. צבי נולד בשנת 1921 בדרוהוביץ' והתגורר עם הוריו שם. אביו, מרדכי, היה רואה חשבון בחברת הנפט, ולאמו, תרזה, היה עסק לגובלנים. צבי עלה ארצה בגפו בגיל 16, התחנך במקווה ישראל. הוריו, אחיו יוזק יוסף ואחותו קלרה, נספו ביער ברניצה. צבי בן 94-120, עבד ועדיין עובד עד היום כיהלומן. לצבי ורעייתו בתיה שני בנים, 6 נכדים ו-12 נינים. ברשותך אין אומרים גילה של גברת ברבים, אבל יהודית נולדה לפני המלחמה בבוריסלב, בת יחידה לאבא חיים רוט שעבד במכרות הנפט, ולאימא רוז'ה לבית אברבך שהייתה עקרת בית. עם הכיבוש הגרמני בשנת 1941 שעתה המשפחה בגטו, ולאחר מכן במחבוא בבונקר ביער. לאחר שהתגלו נשלחה המשפחה למחנה העבודה בפלשוב, שם נהרג אביה. יהודית ואימא נלקחו למחנה בירקנאו, ובדצמבר 1944 הובלה אימא של יהודית בצעדת המוות. בפברואר 1945, עת שחררו הסובייטים את אסירי בירקנאו, שקלה יהודית 24 קילוגרמים בלבד. ב-1948 עלתה ארצה במסגרת חברת הנוער לקיבוץ חפציבה, ולאחר שנישאה ליעקב ז"ל, התגוררת המשפחה בקיבוץ משפר הנגב, ליהודית 3 בנות, 5 נכדים ו-3 נינים. יעלה ויבוא נציג עיירות מחוז דרוהוביץ', מר ברוך ברלינר. אמו של ברוך, לוטה לבית בקנרוט, היא ילידת סחוטניצה. ב-1933 עלתה ארצה ונישאה לשבתאי חיים יחזקאל ברלינר. ברוך בן ה-72 הינו בן יחיד להוריו, דוקטור למתמטיקה אשר עבד בחברת ביטוח בשוויץ, חוקר בכיר באוניברסיטת תל אביב, נגן כינור ובהיותו בן 60 החל להלחין סימפוניות, יצירותיו ובהן בריאת העולם ואברהם אבינו מנוגנות בארץ ובעולם. ברוך הוא גם משורר בעברית ובגרמנית, לברוך 4 ילדים ו-9 נכדים.
אוטיליה נולדה בדרוהוביץ' בשנת 1925 לאביה זיילי שעסק במסחר ולאמה אסתר. בזמן השואה נספו הוריה. אוטיליה ושלושת אחיה האחרים שרדו. היא למדה משפטים בלבוב. ב-1957 עלתה ארצה ועבדה במכללה למנהל בתפקידי ניהול עד שפרשה לגמלאות בגיל 75. יעקב נולד בשנת 1945 ואחיו אלי ארבע שנים מאוחר יותר בפולין למשפחה שמוצאה בבוריסלב. ב-1950 עלתה המשפחה ארצה. אבא גוסטב עבד בתעשייה הצבאית כמנהל בכיר והאם ברונסלבה ברוניה לבית הרציג, תיבדל לחיים ארוכים, עבדה כמנהלת חשבונות. יעקב היה קצין בצה"ל ועבד בתעשיית ההייטק. ליעקב שלושה ילדים ושישה נכדים. אלי שירת בחיל האוויר ועובד בתעשייה האווירית. לאלי שני ילדים ושני נכדים. תעלה ותבוא נציגת הדור השלישי, נעמה רייטר. סבא וסבתא של נעמה, יעקב קובה וטונד רייטר, היו ילידי בוריסלב. סבא קובה איבד במלחמה את הוריו ואת אחותו. סבתא איבדה את הוריה ושלושה מאחיה. לקובה וטונדה שני ילדים, אסתי וצביקה. לצביקה ואשתו שלושה ילדים, אדם, סטודנט לרפואה, יעל, תלמידת תיכון, ונעמה, נציגת הדור השלישי, סטודנטית לתואר שני בפסיכולוגיה רפואית, שבעוד שלושה שבועות תתחתן ותקים בית בישראל. כעת אני מבקש להזמין את כבוד החזן מר אלי שפיר. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד, והתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבנלות סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרה, כיבין בנחל קישון. נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו, נדיבנמו, כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה כל נסיכם. אשר אמרו נרשלנו את מאות אלוהים. אלוהי, שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער, וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בסעריך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עד עד ויחפרו ויובדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. אל מלא רחמים שוכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, המצי מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הקיע מזהירים. לנשמות רבבות אלפי ישראל, אנשים, נשים וטף, שנהרגו ושנשחטו, שנחנקו ושנשרפו ונקברו חיים. על קידוש השם כולם קדושים וטהורים, ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון ואדירי התורה, מעל הרחמים יסתירם
בסתר כנפיו לעולמים. ויצרור, ויצרור החיים את נשמותיהם, מגנתן תהיה מנוחתם. אדוני הוא נחלתם, יזכור עקדתם, ותעמוד לנו ולכל ישראל צדקתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה לכנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים כזוהר הקיע מזהירים את נשמות מוטי מרדכי קרוכמל בן יוסף וטובה, גוסטק הלמוט הלפרין, אסתר שיינברג בת יוסף ומרים, קלרה מאיר בת יצחק והנריאטה. צילמנו וראיינו 10 אנשי דור ראשון, שוב בשביל לשמור על כל מילה, על כל זיכרון. לפני כחצי שנה פנתה אלינו קבוצת ARSP, קרן גרמנית הפועלת לפיוס ושלום. הם פנו אלינה והציעו לנו להשתתף במיזם להנצחת פועלו של מר ברטולד בייץ, חסיד אומות עולם, אשר הציל מאות יהודים למחוזותינו. שיתוף פעולה זה נתן לנו את האפשרות לספר את סיפור חיי הקהילה שלנו לפני השואה ובאירועי השואה בסדרה של תערוכות מקבילות שיוצגו בפולין בברוצלב, במחנה ההשמדה בלזץ, באוקראינה בבורסלב עצמה, וכמובן בישראל. אם יש לכם צילומים ועדויות או יומנים של הוריכם ז"ל, אנא צרו אותם עם השירות. אני רוצה לספר בעזרתם את סיפור משפחותיכם. כמדי שנה בוחר הארגון להביע תודתו לאנשים התורמים מזמנם וממרצם להנצחה ולזיכרון של קהילות דרוהוביץ' בוליסלב והסביבה על ידי הענקת תעודות הוקרה. ואני מזמין את יושבת ראש הארגון דניאלה תבור ואת ורדה גירולי להענקת תעודות ההוקרה. תעלה ותבוא מירב סגי. סבתה של מירב, רחל רוט, הייתה ילידת הכפר, אם אני טועה, אני מבקש סליחה, דיז'ושצ'ה. כמה טעויות עשיתי? הרבה? במחוז דרוהוביץ'. ב-1938 עלתה ארצה. בשואה נספו אביה, משה רוט, ואחיות לאה וטאובה. סבתא רחל נישאה לאבא כהן, ונולדו להם שני ילדים, טובה וישראל. טובה נישאה לרפי ונולדו להם עופר, זאב ומירב. מירב סגי היא עורכת דין, נשואה לאמיר, אם לאיתמר, איה ומיכאל. מירב עוסקת בהתמדה בתיעוד בני הדור הראשון של בני קהילתנו, ועל כך הוקרה והערכת חברי הארגון. כאן אני הגיע אלינו מאוסטרליה במיוחד כדי להצטרף למפגש לקראת סיום הכיבוש הגרמני בבוליסלב. איוון מכר, אח של סבא רבא, עזר להביא 13 יהודים במחבוא מתחת לרצפת הבית, וכיום הבית עומד למכירה וקרן עושה את המיטב כדי שהבית יישמר והסיפור הזה ימשיך דורות רבים. חוזקו של העם היהודי בזיכרון. מספרים שבשנות ה-50 נסע ראש הממשלה הראשון שלנו דוד בן גוריון
לארצות הברית להיפגש עם הנשיא אייזנהאואר ולבקש את עזרתו ותמיכתו. באחד המפגשים נשאל את מי אתה ומדינתך בעצם מייצגים? את יהודי פולין, יהודי תימן, רומניה, מרוקו, עיראק? האם אחרי 2000 שנות גלות אפשר לדבר על עם אחד, תרבות אחת, מורשת או מסורת יהודית אחת? בן גוריון ענה, לפני 200 שנים הפליגה ספינה מייפלאור מאנגליה ועליה המתיישבים הראשונים של מה שהיום המעצמה הקרויה ארצות הברית של אמריקה. אנא ממך, כבוד הנשיא, צא לרחובות ושאל 10 ילדים צפון אמריקאים, מה היה שמו של הקברניט, כמה זמן נמשך המסע, מה אכלו הנשיאים במהלך ההפלגה, כיצד התנהג הים במהלך ההפלגה. מנגד, פגוש במטותה 10 ילדים יהודיים במדינות שונות ושאל אותם על המסע המופלא שעברו בני ישראל לפני למעלה מ3,000 שנה ביוצאה ממצרים. מה היה שמו של הקברניט, כמה זמן נמשך המסע, מה אכלו במהלכו, כיצד נהג הים. כשיהיו בידיך התשובות, נסה לזכור ולהעריך את השאלה שזה אתה שאלת אותו. בכל טקסי הזיכרון ליום השואה והגבורה מתנוססת הסיסמה לזכור ולא לשכוח. וזה כביכול לא קל, כי זיכרון הוא הרי בעיקרון תלוי חוויה, וכיוון שבכל שנה מדלדלת השורה ומתמעטים העדים, הזיכרון הופך למטלה על אלה שלא נכחו, לא חוו, ושעל מנת לזכור, חובה עליהם ללמוד תחילה מה היה שם. זו חובתנו. וכבר עתה נשען ארגון יוצאי דרוהוביץ' בוריסלב והסביבה על כתפם של בני הדור השני, השלישי ואפילו יותר. אני עצמי דור שלישי לאבי סבי, אשר נרצח על ידי הצוררים, ואני לא הכרתי אותו, ואני פרט לשם לא ידעתי שום דבר, ואני סיפרתי פה לפני כן, אני לפני 30 שנה, קורא בלצטנאייס, אני קורא יידיש, רחמנא ליצלן, לפני 30 שנה אני קורא בלצטנאייס, שכתוב שהמפגש השנתי של יוצאי דרוהוביץ' ובוריסלב יערך בבית ציוני אמריקה. באתי, כולם היו בני דור ראשון, לא היה איש, אני הייתי הצעיר ביותר. שאלו אותי, מה אתה עושה פה בחור? אמרתי, באתי לראות אם מישהו מכם אולי הכיר את סבא רבא שלי, כי אני לא יודע עליו שום דבר חוץ משמו. שאלו אותי, מה היה שמו? אמרתי, אני יודע שקראו לו מכל מאור. אמר לי מישהו, מכל שיסטר? סבא רבא שלך מכל שיסטר? הוא עשה לי נעליים, אני הכרתי אותו. ואני נכנסתי לארגון הזה מתוך רצון להכיר עיירה שאליה לא ידעתי שום דבר. הנה אני פה 30 שנה אחרי זה, ממשיך להקריא מדי שנה את הטקסטים האלה. כמו לגבי יציאות מצרים, חובתנו לא רק לזכור ולהזכיר, אלא גם לחנך ולעשות כל מה שביכולתנו לשמר את הזיכרון. כמאמר האגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא משם, וזאת על ידי פעילות אקטיבית במפגשי הארגון, מסעות שורשים, הוצאות לאור של זיכרונות השורדים, כניסה לאתר האינטרנט, עידוד ילדינו להתעמק בכתיבת עובדות שורשים מפורטות, ועוד הרבה מעשים נוספים השומרים ומשמרים את החיוניות של הארגון. לזכור ולא לשכוח זה לא רק לזכור ולא לסלוח לעמלק על אשר הוא עשה, אלא בראש ובראשונה לזכור את הקורבנות, את אלו שחיו שם, חיים עשירים, מגוונים, מלאי תקווה ואינם. זאת הזדמנות נדירה, ביקשנו מהפאנל הנכבד לשוחח איתנו קצת על החיים לפני השואה. אנחנו ננסה לחלוק קצת מהעדות מכלי ראשון. אם זמננו יאפשר, אנחנו ננסה להרחיק עוד צעד אחד ולנסות להבין אולי קצת יותר לעומק מה אנחנו למדים ממה שנשמעים. זה ברור לכולנו, הרי היום התצר הזה יהיה קצר מסיבות ברורות,
אני מניחה, מקווה, 10-15 דקות. אנחנו מודים לכם שבאתם. דולג שפייכר מבוריסלב. רושיה קריופר נורליכט מבית וכטן מסטודניצה. לשק שפר מבוריסלב, זקב השבט שלנו שחוגג 103 שנים. ואוטיליה גרינשטאג מדרוהוביץ'. אנחנו מודים לשחר, בן הדור הרביעי שלנו. תודה שבאת. שחר ירעיין בהחלטתי. אני רוצה להתחיל ולומר שאנחנו מעלים תהייה. דרוהוביץ', בוריסלב, סחודניצה, אורץ', סטבניק והעיירות הסביבה הצטיינו בחיים שנראים לנו חריגים על רקע הנוף של השטייטלס של גליציה. בגודל שלהם, עיירות של 30,000 נפש, כולם מכל הסוגים, 45,000 נפש בדרוהוביץ' ובוריסלב 30,000. אנחנו מדברים בסך הכל על עיירות קטנות. ואף על פי כן אופיין היה שונה מחלק גדול מן העיירות שאנחנו יודעים עליהן. לשק, אולי אנחנו נבקש ממך להתחיל. תספר לנו קצת, תספר לנו קצת על החיים בתנועות הנוער. אתה היית נדמה לי בשומר הצעיר? נכון. אנחנו בבוריסלב, אנחנו גרנו בבוריסלב בעיר מאז שאנחנו היינו קטנים, ואנחנו התחנכנו שם, ובסביבות השעה, בסביבות הזמן מתי שאנחנו היינו בערך 12-13 שנה, שם נכנסה התנועת השומר הצעיר. וולקה קליינר, שהיא הייתה המנהלת של השומר הצעיר בבוריסלב, היא הייתה באה אלינו כל פעם, והייתה מבקשת את אמא, את אבא, שירשו לנו להיכנס לנוער. אנחנו כל שבת שהיינו חופשים וההורים הלכו לישון, אז אנחנו היינו הולכים ליער. אנחנו הולכים מבוריסלב, היינו הולכים, היה שם יער שהוא היה בערך גם כן, ושאנחנו למדנו מתי שהיינו ביער, איך סקאוטים, איך הם מתנהגים מתי שהם ישנם ביער. תנועת השומר הצעיר הכינה את הנוער שלה לעלייה לישראל. הראיה, קיבוצים הראשונים יבנו על ידי תנועת השומר הצעיר, בית אלפא, אל המפרץ, וההורים שלך חשבו לשלוח אותנו דרוהוביץ'? נשאלה פעם שאלה, אז למה לא יצאתם, שמעתם מה שקורה כבר בצ'כוסלובקיה, כי בשנת 40 ו-38 היטלר עשה אנשלוס עם אוסטריה. רבותיי, איש מעולם לא רצה אותנו, אמריקאים לא רצו אותנו, החזירו אונייה שלמה עם יהודים ולא נתנו לנו מקלט. נכון, לו הייתה מדינת ישראל, לא היו נספו 6 מיליון יהודים.